כן, אנחנו באזור העסקים ברמת החייל, באים לאכול במלון בוטיק חדש שפתחו פה ליאונרדו, הרבה אנשי עסקים פה, וארוחת עסקית, בואו נראה כמה היא שווה. העסקית במלון הבוטיק המעוצב הזה תעלה לכם 40 שקלים לכל מנה, לא משנה איזו. בסוף גם תקבלו 20% הנחה. שלום. צהריים טובים. מה קורה פה? זה ממש מבחן אמריקאי. אנחנו נותנים את האופציה לבחור מנות במספר אי-זוגי, שזה 1, 3, 5 ו-7, כמובן אפשר להמשיך עם זה, כן. מישהו אוכל פה בצהריים 15 מנות? אנשים מאוד רעבים. אני אמור לסמן איקסים על זה, ואת תבואי לקחת את זה? כן. טוב, ניקח את הסוויצ'ה, ואז ניקח את הסינטה, קרסט פיסטוק ברוטב יין אדום. סוויצ'ה זה מילה אחרת לדג נע, חתוך מאוד דק. רגע, מה זה? רגע, זה לחם. זה לחם אני מזהה. עם קונפי שום, עם טחינה ירוקה, עם שמן זית ובלסמי. זה לא טחינה. זה לא טחינה? זה טחינה טחינה? ירוקה. נשאל בדיוק. ברור שמאונז. אני מחכה להתנצלות שהכנסתי מאונז לפה וחשבתי שזה טחינה. צדקת כמובן, זאת הטחינה הירוקה שלנו. וזה היה... זה היולי. מיונז במילים אחרות. ועוד משהו לציין שהסביצ'ה שלנו הוא צמחוני לגמרי. הוא בלי דג היום. אז אתה רוצה... עכשיו בלבלת אותי לגמרי. סביצ'ה דג בלי דג? לא, הסביצ'ה הוא סביצ'ה של ארטישוק. אז זה לא סביצ'ה, אבל זה נתח של... משחקי מילים כאלה. תפריד בבקשה. לא רוצה ארטישוק בתור סביצ'ה, רוצה דג. אנחנו ניקח את הקרפצ'יו בורי. אין בעיה. מעולה. לסמן? לא, זה בסדר, אני אספור. עוד לא התחלנו לאכול כבר חצי עמוד ראש. או! מלח גס, פלפל גס, מיץ לימון, כמו שצריך, וצורות דקות של אבוקדו בשל, דג מאוד טעים, מאוד טרי, מנה מצוינת בעיניי. תשים את הקרסט, איך אתה רוצה במידת עשייה? מידיום, אפילו מידיום רר קצת. אין בעיה. שים את הקרסט. שים את הקרסט. טוב, זה well done. זה well done. ביקשתי מידיום נוטה לרעו. אין בעיה. עכשיו, בתיאבון, ושוב השף רק אמר לי למסור שהבשר אצלנו הוא בשר מוכשר. אז את האדום אדום, אתה רואה... לא, לבוא ולהאשים את הבשר הכשר שבגלל שהוא כשר ועבר איזשהו תהליך אפשר להפוך אותו למידיום או מידיום רר, זאת שטות גמורה קשה. גם בבשר מוכשר אפשר לקבל את האדום שמבקשים יפה מהטבח פעם שנייה. כן, גם הכינוחים באותה שיטה, 40 שקלים, לא משנה מה תיקחו. מיסטרון פירות עם פורטיפרול. לא חבל? כמה מפיות בא? זה כבר רביעית פה בשולחן, מה? מפית רביעית? וואו, אתם זריזים, ממש שיפוט, ואיזה יופי של קשה. זאת ממש הגשה יפה למנה האחרונה. קטע טעם, ואנחנו תכף נדע. בואו נוריד את זה כמו פרגיות. פרגיות הבצק שלי. נחמד. אני פשוט לא מאמין, עוד מגבת. תגידי, את יודעת שזה פוגע בכדור הארץ? אני לא צוחק, אנחנו ערוץ ירוק, אני לא יכול לראות כל הזמן מגבות ומפיות. אני יכול פה לעשות צמיחה מכל הדברים האלה, מה יהיה? אין ספק, מבחינת המחיר, ארוחה משתלמת ביותר. גם האוכל, לאחר ההחזרות והבעיות, היה טעים. 7 במדד שלנו. עד למסעדה הבאה. אשאל אתכם אולי שאלה מאוד פשוטה. כמה הייתם מוכנים לשלם עבור ארוחה עסקית? 50 שקל, 60 שקל? מה דעתכם על 150 שקלים לארוחה עסקית? בנמל תל אביב ממוקמת כבר שנים, מסעדת מוליאם. אולי המסעדה הכי יקרה בארץ, עסקית לאדם, 150 שקלים. צהריים טובים. שלום. אפשר להציע לך משהו לשתות בינתיים? מה העסקית כוללת מבחינת שתייה? מנה ראשונה? לא. עסקית לא כוללת שתייה, היא כוללת מנה ראשונה ומנה עיקרית. שתייה לא נכללת כאן בכלל, אין ספק, ארוחה יקרה מאוד. פשוט לא מאמין שהולך לאכול פה היום. אני רוצה הכל, הכל. אני שוקל לקחת את החצי תריסר אויסטרים. אוקיי. באיזה חודש אנחנו עכשיו? נובמבר. באר, אז מותר לאכול אויסטרים. נכון. אבל אלה יהיו מברטן?
אלה יהיו מקנדה. לא, אני רוצה מברטן. אוקיי, אז אני אבדוק אם יש לנו, בסדר? טוב, אז אני ממתין. תודה. ברטן זה האויסטרים הכי טובים בעולם, בטח בחודשים של R. נובמבר, אוקטובר, דצמבר, אוכלים את ברטן. לכן הם מגיעים מברטן, כן. אז צדקתי. צדקת. אני צדקתי ואת טעית. 1-0 ניב מול המלצר. תשמעי, אז בואי נתחיל עם האויסטר. עם האויסטרים זה 6. מקום כזה שאני לא אוכל לובסטר, אני חייב לאכול לובסטר במקום כזה. זה פשוט מחיר... יש בעצם שתי ורסיות לובסטר עולה 230 שקל אם הייתי מגיע לפה בערב. כן. זה הלובסטרים האלה שפה באקווריום דרך אגב? כי לא נעים לי עכשיו. כן. אתם מביאים אותם, שנראה אותם לפני זה? כי זה כבר עשו לי פעם באיזה מסעדה, ואחרי זה היה לי דיכאון של איזה שנה. לא, אנחנו לא נוהגים להביא אותם לשולחן חיים, אם זאת השאלה. אבל אני אשמח לכוס מים. סליחה? מחכים לאויסטרים. הכי פשוט להכין אותם תוך שנייה, פשוט לפתוח, להרגיש לי. דקה. 3 דקות והאויסטרים הולך. בצער רב אני רואה את הלחם הולך לצעות. כן, תרצה שהוא לא, אנחנו לא נסתמים מלחם. רק כוס מים ביקשתי. כן, מתברר שגם בעסקית יקרה כל כך, מים צריך לבקש לפחות פעם. אני צריך לעבוד קצת, להפריד אותם לבד. אחת המנות, אולי לא הכי אסתטיות בעין, אבל בעיניי, אחת המנות הכי טעימות שיש. בברטן, אתה קונה את זה בדוכנים ליד הים, אחד כזה הולך לך 5 שקלים. חיים. ועכשיו אנחנו מחכים למלך של הים, ללובסטר. אני לדעת שמישהו יושב פה במסעדה ומזמין עכשיו סלט ופסטה ב-150 שקל, זה פשוט לא מתקבל על הדעת. עוד מעט 11 דקות, אנחנו מחכים ללובסטר. ניתן להם עוד דקה, 30 שניות. זה הלובסטר סוביל. תודה. חתיכה אחרונה של הלובסטר. אני חושב שאולי הייתי צריך למדוד לעצמי זמן, כי יכול ששברתי שיא וכמה מהר אכלתי את המנה הזאת, אני ממש מתנצל. היה לי באמת מאוד טעים. אני מבין שאת ה-150 שקל גמרתי. אם אני רוצה שם איזה קינוח, אני משלם. אז אני אשמח להראות לך את תפריט שלכם. 100 שקל לקינוח, איך זה עובד כאן? ופחות, גם מיד תראה. למול ים תשלמו אקסטרות על הכל, חוץ מהמנה הראשונה והעיקרית, 7 מתוך 10 בסולם האקסטרות שלה. קינוח ב-70 שקלים, ארוחה עסקית במקום אחר, ארוחה יקרה עסקית במקום אחר, בקבוק יין, לקינוח אני מדבר, לא התפריט הרגיל, 4,000 שקל. אני חושב שאנחנו נלך על המקרונים, איך מכינים אותם כאן? כמובן. או, 9:55 שניות, כבר הצטמקה לי הקיבה. אין ספק, אוכל מצוין, המחיר בשמיים. אולי יותר לארח ולעשות רושם, לא בהכרח העסקית לאמצע יום עבודה רגיל. 8 במדד שלנו.